מעשי השליחים י"ג. נביאים ומורים היו בקהילה אשר באנטיוכיה. ברנבא, שמעון הנקרא ניגר, לוקיוס הקירני, מנחם אשר גודל עם הורדוס שר הרובע ושאול. בעת ששירתו בקודש את האדון וצמו, אמרה רוח הקודש, הבדילו לי את ברנבא ואת שאול לעבודה אשר קראתי אותם אליה. לאחר שצמו והתפללו, סמכו את ידיהם עליהם ושלחו אותם. השלוחים מטעם רוח הקודש ירדו אל סלבקיה, ומשם הפליגו אל קפריסין. הם באו אל סלמיס והשמיעו את דבר אלוהים בבתי הכנסת. גם יוחנן היה עוזר על ידם. אחרי שעברו בכל האי והגיעו עד פאפוס, מצאו איש מחשף ונביא שקר, יהודי אשר שמו בר ישוע. והוא מקורב למושל סרגיוס פולוס. המושל, שהיה אדם נבון, קרא לברנבא ולשאול וביקש לשמוע את דבר אלוהים. אלא שאלימס המחשף, זה תרגום שמו, התנגד להם בנסותו להטות את המושל מן האמונה. שאול, הנקרא גם פולוס, בהיותו מלא רוח הקודש, הביט בו ואמר, אתה המלא כל מרמה וכל רשע, בן השטן, שונק כל צדק, האם לא תחדל לסלף את דרכי אלוהים הישרים? ואתה, הנה יד אדוני בך, עיוור תהיה, ולא תראה את אור השמש עד בו מועד. בו במקום נפלה עליו אפלה וחשיכה, הוא הלך הנה והנה בחפשו מישהו שיוליכו ביד. כשראה המושל את הנעשה, האמין והשתומם על תורת האדון. שאול וחבריו הפליגו מפאפוס ובאו אל פרגי שבפמפיליה, אך יוחנן עזב אותם וחזר לירושלים. מפרגי המשיכו בדרכם והגיעו אל אנטיוכיה אשר בפיסידיה, ובשבת נכנסו לבית הכנסת וישבו. אחרי קריאת התורה והנביאים, שלחו עליהם ראשי בית הכנסת לאמור, אנשים אחים, אם יש לכם דבר מוסר אל העם, דברו. קם שאול, הניף את ידו ואמר, אנשי ישראל ויראי האלוהים, שמעו, אלוהי העם הזה, אלוהי ישראל, בחר באבותינו ורומם את העם בהיותם גרים בארץ מצרים, וביד רמה הוציאה משם. במשך כ-40 שנה נשא אותם במדבר, ולאחר שהשמיד 7 גויים בארץ כנען, חילק להם את ארצם לנחלה. כל זה ארך כ-450 שנה, ואחרי כן נתן להם שופטים עד שמואל הנביא. לאחר מכן ביקשו מלך, ואלוהים נתן להם את שאול בן קיש, איש משבט בנימין, למשך 40 שנה. כאשר הסיר אותו, הקים להם את דוד למלך, ועליו העיד באומרו, מצאתי דוד בן ישי, איש כלבבי, והוא יעשה את כל חפצי. מזרעו הביא אלוהים, כפי ההבטחה, מושיע לישראל, את ישוע. אשר לפני בואו הכריז יוחנן את תבילת התשובה אל כל עם ישראל. כשהשלים יוחנן את מרוצתו, אמר, למי אתם חושבים אותי? לא אני הוא. אך הנה הוא בא אחריי, ואני אינני ראוי להתיר את נעליו. אנשים אחים, בני משפחת אברהם, ויראי אלוהים אשר בקרבכם, אלינו נשלח דבר הישועה הזאת. כי יושבי ירושלים והעומדים בראשם לא הכירוהו, ובשופטם אותו מילאו את דברי הנביאים הנקראים בכל שבת, ואף כי לא מצאו שום עילה למשפט מוות, ביקשו מפילטוס להמיתו. כאשר השלימו את כל הדברים הכתובים עליו, הורידוהו מן העץ והניחוהו בקבר. אך אלוהים הקימו מן המתים. ימים רבים נראה אל האנשים שעלו איתו מן הגליל ירושלים, ועתה הם עדיו לפני העם. ואנחנו מבשרים לכם, כי ההבטחה שהובטחה לאבותינו, אלוהים קיים אותה לנו, הבנים, בהקימו את ישוע, כמו שכתוב במזמור השני, בני אתה, אני היום ילידיתיך. ועל הקימו אותו מן המתים לבלתי שוב עוד אל שחת, כה אמר,
אתן לכם חסדי דוד הנאמנים. לכן נאמר גם במקום אחר, לא תיתן חסידך לראות שחת. הן דוד, לאחר ששרת בדורו לפי תוכנית אלוהים, שכב ונאסף אל אבותיו וראה שחת. אבל זה שאלוהים הקימו לא ראה שחת. על כן, אנשים אחים, שיהיה ידוע לכם כי הודות לא מוכרזת לכם סליחת חטאים. ובכל הדברים שלא יכולתם להיצדק בהם בתורת משה, הרי שבו נצדק כל מי שמאמין. לכן, היזהרו, שלא יבוא עליכם הנאמר בנביאים, ראו וגויים והביטו והתאמהות מהו, כי פועל פועל בימיכם, לא תאמינו כי יסופר. כשיצאו, ביקשו משאול וברנבא לדבר עליהם את הדברים האלה בשבת הבאה. לאחר שהתפזרו באי בית הכנסת, הלכו אחרי שאול וברנבא רבים מן היהודים ומן הגרים יראי האלוהים. השניים דיברו עליהם והאיצו בהם להמשיך בעמידתם בחסד האלוהים. בשבת השנייה התאספה כמעט כל העיר לשמוע את דבר האדון. אבל כראות יהודי המקום את המון העם, נתמלאו קנאה והחלו לגדף ולדבר נגד דברי שאול. השיבו שאול וברנבא באומץ לב ואמרו, מן ההכרח היה כי לכם ראשונה ישמיעו את דבר אלוהים, אך מכיוון שאתם דוחים אותו ודנים את עצמכם לבלתי ראויים לחיי עולם, הנה אנו פונים אל הגויים. הן כה ציוונו אדוני, ונתתיך לאור גויים להיות ישועתי עד קצה הארץ. הגויים כשומעם סמכו והיללו את דבר האדון, וכל אשר היו מיועדים לחיי עולם האמינו. דבר האדון הלך ונפוץ בכל האזור. אבל ראשי היהודים הסיתו את הנשים הנכבדות היראות את אלוהים ואת נכבדי העיר, ועוררו רדיפה נגד שאול וברנבא וגרשו אותם מאזורם. השניים ניערו לעברם את אבק רגליהם והלכו לאיקוניון. ואולם התלמידים מלאו שמחה ורוח הקודש.